היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. את הסרטון הזה אני הולכת לחלק לשני חלקים. החלק הראשון אני רוצה להגיד לכם בדיוק את כל הסיבות מה אני חושבת על תיקון מבנה אנטומי בציפורן, והחלק השני אני אראה לכם איך אני עושה את זה, מתקנת מבנה אנטומי בעזרת אקריל או בעזרת ג'ל. אז יאללה, בואו נתחיל. לולי, אתה תיתן לי אמא לעשות סרטון? אתה יודעת, פעם שהייתי שומעת אנשים שהיו אומרות לכלב, בוא לאמא, אמא כועסת, הייתי אומרת, מה, היא מפגרת? כאילו, איזה אמא, זה כלב! היום, כשיש לי אותך, אני לגמרי אמא שלך. אני חולה לך, חולה. חולה, שרופה, אמא שרופה עליך, שרופה. איזה מהמם, הוא יוקים, אלוהים. כמה אתה מתוק, יש לו פנים מתוקות, אתה כאילו בן שנתיים. שנתיים. יובל אומר לי, אם צריך להביא, הוא גם כולדת. איזה מתוק. לולי. לולי, לא, את חייבת לראות משהו יפה. לולי, מי רוצה ממתק? זה ממתק, לולי? להביא לך ממתק? יאו! זהו, הוא איבד את זה, הוא רוצה ממתק. בעצם, מה זה מבנה אנטומי? מה זה תיקון מבנה אנטומי? אם יש לי לקוחה שהציפורן שלה לא יפה והיא פלטה, היא ממש ישרה, ואני רוצה קצת להגביע אותה, קצת לתת לה מבנה עדין ויפה, מבנה טבעי, זה מה שאני עושה בעזרת החומרים. זה יכול להיות עם בייס, אני יודעת שיש הרבה בנות שמשתמשות בבייס רובר, זה יכול להיות בעזרת אקריל, זה יכול להיות בעזרת ג'ל בנייה, זה לא משנה בעזרת מה. התיקון שאני עושה לציפורן זה בעזרת החומרים. עכשיו, לפני כמה חודשים אני העליתי כאן בערוץ סרטון שקראתי לו אימך שמו וזכרו של המניקור הרוסי. אני אשים לכם כאן או כאן, אני לא יודעת בדיוק איפה, למעלה, קישור לסרטון למי שפספסה. כשאני הוצאתי את הסרטון הזה, ידעתי שהתקפו אותי בתגובות. אתן יכולות להיכנס לסרטון למי שפספסה ולהסתכל בתגובות. היו שם לקוחות שתקפו אותי, היו שם בונות ציפורניים שתקפו אותי. אותי זה לא מעניין, אני חייבת להגיד את האמת. אני מרגישה סוג של אחריות שאני רוצה לעזור לבנות שלא מבינות, פשוט לא מבינות, אם זה היה במניקור הרוסי או אם זה במבנה האנטומי. שני הדברים האלו מהממים, שלא תבינו אותי לא נכון, שני הדברים האלו מאוד יפים, אבל זה כרוך במשהו, זה כרוך במינוסים, וזה מינוסים שיכולים לגרום לבונת ציפורניים לפרוש מהתחום. ולכן אני באה ואני אומרת את כל הדברים שאני חושבת, שמה את הדברים על השולחן, את רוצה לעשות את זה? תעשי. אבל את צריכה לדעת מה התוצאות, את צריכה לדעת במה זה כרוך, ואת צריכה לדעת שאת גם יכולה להפסיד מזה. אני תמיד אמרתי שלקוחה תכלס, לקוחה ישראלית, חשובים לה שני דברים. אחד, שהציפורניים יהיו עמידות. שלושה שבועות, חודש, זה מה שלקוחה ישראלית רוצה. היא רוצה את העמידות. הדבר השני שחשוב להם, שהן יושבות אצלנו לא יותר משעה. שעה לטיפול זה מספיק. מעבר לזה, שזה מתארך, זה גורם גם לבונת ציפורניים להתייאש, גם זה גורם לה לא להרוויח כסף, כי היא לא מצליחה להכניס הרבה לקוחות ביום, וזה גם גורם ללקוחה להתייאש. היא תלך למישהי שיכולה לעשות לה את אותה עבודה, יפה, איכותית, בשעה. הרבה אני שומעת לפעמים אומרות, אם את עושה עבודה מהר, זה לא עבודה איכותית. זה ממש לא נכון. זה הכל קשור בפרקטיקה וניסיון. אם את יכולה לעשות את אותה עבודה בשעה, אין שום דבר פסול בזה. להפך. מה שחשוב לי בעצם להגיד לגבי המבנה האנטומי, בדיוק כמו הסרטון שהכנתי לגבי המניקור הרוסי. זה יפה, זה מושלם, זה מהמם. אבל אני רוצה שתיקחו בחשבון, מי שמתחילה בתחום, מי שפתאום החליטה, וואו, אני רוצה ללמוד את זה ואני רוצה לעשות את זה. אף אחד לא אמר שלא, אבל את צריכה להבין שני דברים מאוד חשובים. אם את עושה את זה באקריל, אז זה בסדר, זה פחות גוזל זמן.
את מניחה את הכדור, כמו שתראו בחלק השני של הסרטון, בשבוע הבא אני אעלה אותו, אז תוכלנה לראות שבאמת באקריל, מי ששולטת באקריל, זה לא בעיה. הבעיה מתחילה בג'ל. כי כשאת עושה בג'ל, ויש בנות שעובדות עם בייס גומי, רובר, את צריכה לעשות ציפורן ציפורן, או עם ג'ל בנייה שהוא דליל, כמו שאני עובדת נגיד עם הסטפ וואן, בין דליל לסמיך. את צריכה לעשות ציפורן, לעשות את המבנה, לתקן את המבנה, להפוך את האצבע, לסדר פה את המבנה, ולהכניס למכונה, ואז ללכת לטפל באצבע ביד השנייה. להוציא את היד הזאת מהמכונה, לעשות את האצבע הבאה בתור, להכניס. לטפל באצבע השנייה פה, להכניס. וככה לעשות. הדבר הזה גוזל זמן. ואם את עושה גם ככה, מניקור ולק ג'ל, וזה גוזל לך זמן, אז תחשבי מה זה להוסיף עוד מבנה אנטומי. אני באה פה כדי לעזור לך, בשביל שתתפרנסי. את לא תתפרנסי מזה אם את תעשי ללקוחה, שזה לא מעניין אותה בכלל, היא לא מבינה בזה, אין לה שום דרישה לזה. אני לא אומרת שוב שזה לא יפה, אני לא אומרת שכדאי, אני אומרת, או, מי שכתבה לי לפני כמה זמן מתחת לתגובות באחד הסרטונים, משהו כזה, רחלי, האם מומלץ לעשות מבנה אנטומי? הסתכלתי על זה, על התמימות הזאת בשאלה הזאת. זה לא קשור אם מומלץ או לא, זה קשור אם זה טוב לך. את צריכה לדעת שזה גוזל זמן, ואת צריכה לדעת שהלקוחה לא משלמת לך על תיקון מבנה אנטומי. היא לא משלמת לך על מניקור רוסי. היא באה, היא משלמת לך על לק ג'ל. בשביל זה היא באה. היא באה, היא משלמת לך על בניית ציפורניים, על מילוי ציפורניים. היא רוצה מניקור, היא יודעת שזה תוספת במחיר. היא יודעת שהיא יושבת עוד קצת זמן. היא רוצה מבנה אנטומי, היא רוצה לשנות את המבנה הלא יפה של הציפורן שלה. זה דורש זמן עבודה, זה דורש מיומנות, זה דורש פרקטיקה, זה דורש השתלמות, זה דורש ודורש ודורש, ואז את יושבת, ואת לא מבינה למה את מגיעה לשעתיים, שעה וחצי, בשביל לעשות לק ג'ל. אז הדברים האלו חייבים להיות ברורים. את אוהבת את זה? תעשי. אבל תקחי את זה בחשבון. שלא יקרה מצב שאת לא מצליחה להתפרנס, שלא יקרה בחשבון, שאת מתייאשת. שלוש לקוחות ביום, עשית מניקורוסי, עשית מבנה אנטומי, הכל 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 בשביל הלק ג'ל. מהמם מושלם. אבל תכלס את לא מקבלת על זה כסף. את לא מצליחה להתפרנס כמו שצריך. אם את אומרת לי שאת גובה יותר כסף, יש לך מחירון, ובמחירון כתוב, תוספת מבנה, תיקון מבנה אנטומי, תוספת מניקורוסי, בכסף ובזמן, סבבה. זה יהיה מושלם, העבודות שלך מהממות, הלקוחות ייהנו. את תהני גם מהעבודה, כי זה פיסול ציפון. אין דבר יותר יפה מזה. זה לא רק הקישוטים והלק, הפיסול של העבודה, הפיסול של הציפון, להראות איך היא יוצאת, איזה מושלמת, איזה יפה היא. אבל תקחי בחשבון את הדברים שאני אומרת. אף אחד לא יגיד לך את זה. אתן רואות בפייסבוק, במדיה, השתלמויות וסדנאות, ואיך עושים, ואיך מתקנים, ואיך זה ואיך זה. אבל תכלס, אנחנו רצות, אנחנו הולכות ללמוד את זה. ואת מגיעה הביתה, יושבת על שולחן העבודה שלך, מגיעה לקוחה, ופתאום את רואה שזה לא בדיוק מה שחשבת. את גומרת שעתיים של עבודה, ואת אומרת, יואו, ועל זה קיבלתי רק ככה. כאילו, אז מה עשיתי פה? הרי את לא תעלי עכשיו את המחיר. מי שרגילה לשלם לך לק ג'ל, את לא תגידי לה פתאום, רגע, זה עולה יותר. אז היא תגיד לך, אני לא רוצה. מרבית הלקוחות, לא כולן. יש לקוחות שמעריכות עבודה, יש לקוחות שרוצות את הרמה יותר גבוהה. זה בסדר. בשבילן כיף גם מאוד לעבוד. אבל מרבית הלקוחות זה לא ככה. אני אומרת לך את זה מניסיון של 15 שנה בתחום. לכן חשוב מאוד מאוד, לי לפחות, כשאני ישבתי להכין את הסרטון הזה, אחרי שקראתי ושמעתי ודיברתי עם כל כך הרבה בונות ציפורניים, החלטתי לעשות את הסרטון הזה בדיוק כמו שעשיתי את הסרטון עם אח שמו וזכרו של המניקור הרוסי, כי כואב לי שבנות מתייאשות מהתחום, פורשות מהתחום, מתייאשות מכל כך הרבה עבודה ומעט תשלום על כל מה שהן עושות, כי זה לא רק הכסף על השולחן עבודה, מה שקניתם ובזבזתם,
אלא גם ההשתלמויות, הלימודים, הפרקטיקה, הניסיונות, על מודליסיות, על משפחה, כדי לעשות את הדברים נכון ויפה, כשתבוא לקוחה תוכלי לעשות לה את זה. אז כל זה לחינם. לכן אני באמת רוצה ככה לתת לך נקודה של מחשבה, שבאמת תראי אם זה מתאים לך. יש לקוחה שאוהבת את זה, יש לקוחה שרוצה את זה, תכתבי, תוספת בחיר, תקבעי את 20 שקלים, 50 שקלים, 70 שקלים לתוספת תיקון מבנה אנטומי. את יכולה לעשות דוגמאות על טיפס, את יכולה לעשות, כמו שתראו בסרטון הבא, שהדגמתי איך אני עושה באקריל וג'ל, אתן יכולות לעשות על טיפס. תעשו על טיפס, אקריל רק על הטיפס, ישר, פלטה, תשייפו, שימו טופ. תעשו טיפס עם ג'ל, תשייפו, שימו טופ. יש לכם שתי ציפורניים עם ציפורן פלטה, שטוחה, כמו שיש למרבית הלקוחות. ואז תעשו את התיקון על טיפס, עם הטופ, עם השיופים, עם הכל, ותראו ללקוחה, תראו לה כמה זה יפה נראה ככה, וכמה יפה זה נראה ככה. אפילו תגדילו לעשות, תעשו עוד שניים נוספים עם הלק. עם התיקון ועם הלק. ואז תראו לה איזה יפה לק אדום. ואיזה יפה זה נראה כשאת מורחת לק והציפורה נראית כמו בפוסטרים. ואז אתם באמת יכולות להראות את הטיפולים שלכם, את מה שאתם נותנות, אבל זה ברור מאוד לכולם שיש תוספת מחיר על זה. אל תשבו לעשות את זה. ותקדישו עוד חצי שעה לדבר הזה, לתקן 10 ציפורניים מבנה אנטומי, לעשות מניקור רוסי 10 ציפורניים, אי אפשר לעשות את זה ב-10 דקות רבע שעה. צריך להקדיש לזה זמן, כי אחרי זה גם בא כל העבודה שלכם, שזה בעצם הלק ג'ל. אז לכן תעשו את זה, תראו ללקוחה את ההבדלים. וזה עולה ככה, וזה הרגיל מה שאני עושה לך תמיד. היא רוצה. אז את יודעת שאת מקבלת תשלום על זה. מה יותר כיף מזה? מה יותר נכון וצודק מזה? אז לכן עשיתי את הסרטון הזה. כי חשוב לי לתת לך באמת את כל הידע הזה, לפני שאת מתחילה לרוץ להשתלמות, ולפני שאת מחליטה לעשות לכל הלקוחות שלך עכשיו תיקון מבנה אנטומי. אתן יודעות, לפעמים יוצא צץ משהו במדיה, וכולם, וכולם רצות, קונות, הולכות ללמוד. רגע, רגע, תעצרו, אל תרוצו, תסתכלו, תראו. זה באמת מזכיר לי, אתן יודעות, אני מאוד אוהבת איפור, ואני עוקבת הרבה, אחרי הרבה יוטיובריות גם בחול, לגבי סקירות של מוצרי איפור חדשים. אני לא רצה וקונה ומזמינה, אני מחכה. עושים סרטוני סקירה, אני רואה איך הצללית היא פיגמנטית, קל לטשטש אותה, איך המחיר שלה, אם בנות מרוצות מזה, חכו, אל תרוצו ישר, תבדקו תמיד את הכל. אז נכון, מניקור רוסי יפה, נכון, תיקון מבנה אנטומי מהמם, מושלם, אבל תבדקו רגע, במה זה כרוך? במה זה כרוך? אז יש לי להוסיף השתלמות. האם הלקוחות שלי כולם יאהבו את זה? האם זה נותן לי תוספת זמן לעבודה שלי? האם אני יכולה לקחת תשלום על זה? או שהלקוחה הישראלית הממוצעת לא תיתן לי? כי בסרטון שהעליתי של ימח שמו וזכרו של המניקור הרוסי, נכנסה לשם לקוחה וממש נכנסה בי. מה פתאום, את מורידה את הרמה המקצועית בארץ, במקום שתעלי אותה, אני יושבת אצל הבונה ציפורניים שלי, והיא עושה לי מניקור רוסי, וזה לא לוקח לה זמן, אבל היא פשוט לא שמה לב מה אמרתי בתחילת הסרטון. בונה ציפורניים שעושה מניקור רוסי בזריזות, ולוקחת תוספת תשלום, והלקוחה שלה מעוניינת בזה, אחלה, אבל מי שלא עושה את זה, ומי שלוקח לה יותר זמן, ומי שלא גובה תשלום, אז אני לא ממליצה לעשות את זה. לעשות מניקור בסיסי. אתן רואות את העבודות שלי? אתן רואות את כל העבודות שלי כאן בסרטונים, באינסטגרם שאני מעלה הרבה? אני לא עושה מניקור רוסי. אני עושה מניקור בסיסי, והנה אני אומרת את זה, שכולן ישמעו. אני עושה מניקור בסיסי, אני מכינה את הקטיקולה יפה כדי להניח את הלק. מי שרוצה מעבר לזה יודעת שהיא יושבת עוד זמן ויודעת שהיא צריכה לשלם תשלום נוסף. תסתכלו בסרטונים שלי לפני 5 שנים, מי עשה בכלל מניקור בבניית ציפורניים? היא הייתה מגיעה, היינו דוחפים טיפה טהור, מי היה בכלל מתעסק בבניקור? תשאלו מקצועיות שעבדו בתחום לפני 15 שנה, היינו עושות מניקור שהיינו עושות לק רגיל. בבניית ציפורניים? מי יושבת עושה מניקור? חצי שעה תעשי מניקור, עוד לא התחלת בעבודה?
איפה זה נשמע? אז אנחנו כן, אני מקבלת את זה, אנחנו מתקדמות, מעלות כל הזמן את הרמה המקצועית, בארץ, בחול בכלל. אבל לפעמים צריך גם לחשוב, לא תמיד מה שמראים לכם, שזה יפה, מושלם, זה נכון לכם, זה נכון לשולחן עבודה שלכם, זה נכון לכיס שלכם. תחשבו תמיד לפני, לקוחה רוצה, תעשי לה, העבודה שלך מושלמת, מהממת, אבל כתוב לך מאחורה, זה עולה כסף וזה עוד זמן עבודה. ואז את יכולה ליהנות באמת מהעבודה, לעשות את מה שאת רוצה, לתת ללקוחה את ה-100% ממש, כי זו עבודה מהממת לעשות מבנה אנטומי, תיקון מבנה אנטומי. אבל צריך לדעת למי לעשות, צריך לדעת שאת צריכה לגבות כסף, וצריך לדעת, הכי חשוב, בשבילך ובשביל הלקוחה, שזה גוזל עוד זמן. זהו. אני מאוד מקווה שתרמתי והוספתי לכן. החלק השני של הסרטון, כמו שאמרתי, יהיה בשבוע הבא שאני אעלה את הסרטון, אני אערוך אותו, ושם אני באמת מראה לכן, בלי הרבה חפירות, איך אני מתקנת מבנה אנטומי, גם באקריל וגם בג'ל, למי שמעוניינת, זה לא כזה קשה, מי ששולטת בחומרים, לא צריכה לבזבז כסף, ולא צריכה ללכת להשתלמות, אני רוצה לחסוך לכם את הכסף שהוא יישאר בכיס, ואת הכסף הזה תקבלו מהלקוחות, ושיהיה לכם אחלה פרנסה, פרנסה טובה בשפע, לכל השנה, אמן.